צהריים טובים, תומר, מה נשמע? מה העניינים? וואלה, ברוך השם, אני באתי אליך ישר, כי אני באמצע שיפוץ בית, הלכתי לחפש מכל הדחה והשתגעתי. ראיתי אלף ואחד אופציות, ראיתי גבוהים, ראיתי נמוכים, ראיתי לבלוק, ראיתי לגבס. ידעתי שאתה תוכל לעזור לי. שאלה מצוינת, אוראל. דבר ראשון שאתה צריך לדעת שאתה בוחר מכל הדחה, זה הגודל שלו. אל תעשה את הטעות שהרבה עושים ובוחרים מכל הדחה דק או קטן או צער. למה? כי יש בו מעט מאוד מים ואחר כך ההדחה היא לא מספיק טובה, היא חלשה, ואתה סובל מזה לשנים קדימה. דבר שני שאתה צריך לדעת, תבחר מכל הדחה של אחת מהחברות הגדולות. גרוי, גברית, ג'ומו, אלה החברות הגדולות, והסיבה שאני אומר את זה, זה לא בשביל לפרנס אותם, זה בגלל שהם מוכרים מאות אלפי יחידות מהדבר הזה, והסיכוי שיהיה לך תקלות במכל הדחה הוא יותר קטן, וגם אם עוד עשר שנים יתקלקל לך המכל הזה שנמצא לך בתוך הקיר, אתה יודע שיש לך אה, למי לפנות כדי לקבל חלפים וחלקים. דבר שלישי שאתה צריך לדעת שאתה בוחר, זה לבחר, תבחר דגם פשוט. אל תבחר לי דגם יוקרתי, בוטיק, אה, שקשה מאוד, שלא מוכרים אותו הרבה ואין לו הרבה חלפים. תבחר את הדגמים הפשוטים שנמכרים ואתה תהיה בטוח שהם אמינים ושיש לך חלפים אליהם. והדבר האחרון, אורל, כשהמתקין בא אליך ומתקין את המכל הדחה, שים לב שהוא מתקין אותו כמו שצריך, מבטן אותו, מחזק אותו, שהכל ישר ומפולס. און, סבבה? בוא'נה נהדר, תומר, אני ידעתי שאתה תוכל לעזור לי, אני <מח> לקחתי את זה. בכיף. נטו.